ועכשיו, המנגינה שלכם. אתם מבקשים, אנחנו מנגנים. להשארת הודעות חייגו 077-613-7000 שלוחה 0. מנגנים לכם את היום. ערב טוב, כאן מדבר יעקב יאנג, ואתם מאזינים לכל חי מיוזיק. אני רוצה להזמין אתכם להאזין לשעה של שירים לבקשתכם, ואני שמח לפתוח את השעה עם השיר החדש שלי ושיננתם. ברוך השם, הצלחנו להוציא שיר מיוחד בסגנון אלקטרופאפ. האזנה טובה לכולכם. לבנך ודיברת בום, ושיננת לבנך ודיברת בום, בום, בום.